שלום הרב שמואל אליהו, שלום הרבנית טובה אליהו. שלום. בשעה הקרובה אנחנו נצלול לסוגיות של חינוך ומשפחה, ונשמע ממכם על חיים של שליחות ומשמעות. אבל אני רוצה להתחיל דווקא בשאלה כללית, שהיא נוגעת בכל אחד ואחת מאיתנו. הקורונה, איך לא. הקורונה נכנסה בסערה לחיים שלנו וטלטלה ושינתה הכל. אם זה בפרנסה, עסקים שקורסים, אנשים שאיבדו את מטה לחמם, חינוך, למידה מרחוק, איך מחנכים ככה? אם זה תנועות נוער, בתי הכנסת, בכל תחום המציאות השתנתה. ויש חוסר ודאות מאוד גדול. אנשים הולכים עם פרצוף ארוך, יש תחושה מאוד כבדה באוויר. ומה אתם יכולים לומר לאותם אנשים מיואשים, שלא ישנים בלילה, שדואגים לעתיד שלהם? איך מתחזקים באמונה בימים כל כך קשים? תראה, אנחנו נמצאים עכשיו בחדר של הרב אליהו, אז ניקח את ההשראה של הרב. אני זוכר שהייתה מלחמת המפרץ, אז הרב הוציא מדרש מפסיקתא, כשיש בעולם מלחמה וצער ותמורות, אל תירא באמיר ארץ, כתוב, כשיש תמורות בעולם, שיש שינויים. השם צבאות עמנו. אז אומר המדרש, העולם מתרעש ומתבהל, ישראל מתרעשים ומתבהלים. אומר להם הקדוש ברוך הוא, בניי, כל מה שעשיתי, לא עשיתי לה בשבילכם. הגיע הזמן גאולתכם. אני הולך עם התחושה הזאת כל הקורונה, כי כשמסתכלים במה שנקרא מבט רחב, זום אאוט קוראים לזה. כשאתה מסתכל למכלול, אז אתה רואה דבר מדהים. אתה רואה שהאויבים הגדולים ביותר שלנו, הכי גדולים שיש, אלה שסיגלו לעצמם את התפקיד של היטלר, איראן, הם וכל הגרורות שלהם פשוט קלים לגמרי בתקופת הקורונה הזאת. הם שמתדלקים את החמאס, את החיזבאללה, את הפרויקט הגרעין שלהם. ממש מי ששם לב יום אחרי יום, בשור מיום ליום ישועתו. וכמה היינו מוכנים לשלם בשביל לתלות את היטלר או את האמן, שבלי שום מצמוץ הם אומרים, התפקיד שלנו זה לייצר פתרון סופי לעם ישראל. הם משתמשים במילה הזאת דווקא. הקדוש ברוך הוא בתקופה הזאת פשוט מקצץ את הכנפיים שלהם. ואני חושב שעל זה צריך לעשות כל יום קידוש ולומר מזמור לתודה. והאמת, אני אומר לך, אני מחכה כל השבוע לשבת, להגיד נשמת כל חי, על החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו כל שבוע. זה לא שאין מצוקות שתיארת בשאלה שלך, ודאי שיש. אבל כשרואים את המצוקה הזאת במכלול, אז יש יותר אוויר לעבור אותה. יש יותר כוח. אתה אומר, וואו, הקדוש ברוך הוא מביא גאולה, אז אני אקח את זה כמו ביציאת מצרים. אני במדבר 40 שנה. לא היה קל. אבל אם הם תופסים את המכלול, זה היה לקח, היה הרבה יותר פשוט. המכלול פה הוא טוב. טוב, אני אקח את זה אולי קצת יותר לצד האישי-משפחתי. שוב, בוודאי שיש קשיים מאוד גדולים, בעיקר בפרנסה. אבל אני חושבת שקרה פה דבר מאוד משמעותי, זה מה שנקרא לזה שינוי בסדרי העולם, שהמשפחה הפכה להיות משהו עיקרי וממשי הרבה יותר ממה שהיה קודם. הבידוד בעצם חייב אנשים להיות יחד, להיות עם הילדים שלהם, לתת תשומת לב. פתאום גילו את המשפחה. כן, ואני חושבת שזה דבר מדהים שקרה. אני יכולה להגיד אפילו על עצמנו שהבן שלנו, שמתגורר בירושלים, כבר הרבה שנים הוא לא גר איתנו,
והחודש וחצי שהוא הגיע להיות איתנו בבידוד, בסגר, סליחה, לא בבידוד, פשוט הפך את העולם שלנו ושלו, וזה היה תענוג, תענוג בלתי רגיל, לשבת איתו בסדר ולדון איתו בשאלות עמוקות, מה שלא יוצא בכלל כל השנים, כי אנחנו עסוקים בלארח הרבה מאוד אנשים. אני חושבת שהמשפחה קיבלה הרבה כוח פה. לא יוצאים כל כך הרבה, מסתגרים יותר, מקדישים להם זמן יותר. זה בעיניי מאוד משמעותי וחשוב. אני בטוחה שאנחנו נראה את התוצאות החיוביות, למרות שיש לזה גם השלכות של מתח ומתחים וחרדות וכו'. אבל כמו שהרב אומר, בסך הכל, אני חושבת שהיה פה שינוי גדול והוא לטובה. אוקיי, הרב, כידוע אתה בנו של הרב מרדכי אליהו, קראתי באיזה מאמר שכתבת, שרק בגיל 6 אתה גילית שיש אבות שלא לומדים תורה כל היום. זה בעיניי זיכרון מתוק, וזה אולי מצביע על זה שהתורה הייתה כל כך טבעית בבית שלך. אני אשמח לשמוע ממך על החוויה שלך של הגדילה בבית כזה. אז זה תוכנית של שבוע, אני מבין. כי יש אין ספור סיפורים. אבל יש, זה כמו הסיפור ההפתעה הזה שאת מספרת, שבגיל 6 הייתי אבות שלא לומדים תורה כל רגע, אז אני אספר לך סיפור מגיל 30. כאילו, הפתעה שהייתה לי בגיל 30. תגידי, מה כבר יכול להיות בגיל 30? כבר הכרת את העולם. אז הייתי באיזה שידור רדיו, ואמרתי למראיין, מגלי צה"ל, אני חושב, אני גדלתי בבית של אבא שאף פעם לא כעס. אבל אמרתי את זה כזה בטבעיות. ואיזה חבר שמע אותי את השידור, אמר לי, אתה לא מבין מה שאמרת. זה לא מה אמרתי, לא, כאילו, מה... שאמרת שגדלת לבית של אבא, שאף פעם לא כעס, אמרתי, נו, וכאילו, מה התלהבת? באמת, אתה לא מבין שדבר כזה לא קורה בכלל במציאות, אין דבר כזה בכל הגלובוס. ואמרתי, וואו, אתה צודק. אבל כשאתה גודל ככה, אתה לא... כאילו, זה הכי טבעי. למה לכעוס? כאילו, בשביל מה לכעוס? או אני אמרתי פעם למישהו, בחיים לא שמעתי את אבא מדבר לשון הרע, הוא שמע לשון הרע. מעולם לא. הוא שומע? זאת אומרת, הוא עצר אתכם אם אתם... אולי עצר, אבל ששש, אסור לדבר שם. לא היה אף פעם. אבל זה אף פעם לא היה, כאילו בשיח, אף אחד לא הרגיש נעים לדבר לשון הרע. מספר לך עוד איזה סיפור שגם כן היה לי פעם הפתעה. זה היה אחרי שהרב נפטר. הייתי פעם באיזה אירוע שהביאו אותי ואת רבי יעקב שפירא. לאיזה, לספר עליהם. אז רבי יעקב שפירא אמר, אתם יודעים שאצלנו בבית אף פעם לא אמרו דבר תורה לשולחן. כולם ככה פתחו זוג עיניי. זאת אומרת, אף פעם לא אמרו, עכשיו נגיד דבר תורה. כי כל השיחה הייתה דבר תורה. אז לא פתאום עוצרים מהדברים הבטלים, אומרים דבר תורה. אמרתי, וואי, אתה יודע, לא שמתי לב, גם הבית של הרב אליהו אף פעם לא אמרו דבר תורה. אבל כל השיחה הייתה כל כך מלאה אור ותורה וחיזוק ו... אף פעם לא אמרו אותו, בואו עכשיו... דברים... אפשר לספר סיפורים כאלה? עד בלי די. אז זה הצד היפה, אבל יש לי שאלה, הייתה לך איזו התמודדות עם להיות הבן של? ורק אם אני יורשה לי, האם גם הבנים שלכם התמודדו עם העניין הזה של הבן של, הבנים של? הבנים שלנו לא ראו את זה כפריבילגיה. זאת אומרת, הם לא אהבו את זה בכלל. גם אני לא אוהב את זה. כי זה מחייב. כן, כי זה מחייב. יש לנו בן אחד ששינה את שמו. כשהוא... כן. זמנית, כדי שלא יזהו שהוא הבן של הרב אליהו. של אבא שלו, כן. אבל... רוב הבנים גם אמרו שהם לעולם לא יהיו רבנים, הם לא יהיו רבנים, אבל הם רבנים, כן. גם אני אמרתי שהייתי ילד, אני לא יודע מה אני אהיה גדול, רב אני לא אהיה. אתה אומר זה אופייני. כן. לא, אני מבין את זה, וזה בסדר גמור, ואני זוכר שאבא שלי צחק, שמח, אמר, בבריאות, בשמחה, כאילו, אני שמח שהבחירה להיות רב זה מבחירה, לא מכאילו אוטומט כזה. זאת אומרת, זה בא מחשיבה שלך עם עצמך, ולא איזה שבלונה שציפו ממך. מחוויה שעברתי כחייל במלחמת לבנון הראשונה.
שזה? שהייתי שם בצבא, ואני זוכר, צה"ל נכנס ככה במלוא עוזו והדרו, ואחרי תקופה ככה מקפל את הזנב, והרוח, פתאום הרוח נופלת, וכל הצבא הגדול הזה הופך להיות קרקס. לא יודע אם קרקס, אבל זו הייתה התחושה. אז הבנתי שהצבא, הצבא, העם, המדינה, הכל זה תלוי בעוצמת הרוח. אז אמרתי, בוא נגייס למשימה הכי חשובה. ואז הלכנו יחד לשלומי. כן. אני הייתי רוצה רק להוסיף באמת שאחת הנקודות המשמעותיות בבית של הרב מרדכי אליהו זצ"ל, ואני השתדלנו גם שיהיה בבית שלנו, זה שכל קיום המצוות יהיה, לא יהיה עצבני. את אמרת, אני ראיתי סרטון שאת אמרת, שהייתה לו את התבונה להאהיב, מלשון אהבה, את המצוות על הילדים. איך עושים את זה? אז קודם כל, אין לטופות מוסר, אין לחץ, אין לדבוק על השולחן, אין להכריח ילד לקום לתפילה. גם אם הילד לא קם? לא, גם אם הילד לא קם. אז יש כל מיני דרכים שהוא ידע להפעיל את הילדים בפיתויים, בנקישות, בהצעות שונות, עד שהילד קם לתפילה. אבל הוא בכלל, כל קיום המצוות, זאת הייתה חוויה. זאת באמת הרבה שמחה, לא עול. כיף. זה היה המסר. זה היה המסר, כן, כיף. המצוות זה דבר, זה כיף. חגים זה כיף, שבת זה כיף. סיפרת שהוא אחראי לממתקים של שבת. נכון, של שבת, נכון. בארון היה קונה שקיות של מקופלת, זה היה הממתק של אז. כן, אז הוא היה קונה מחלק לילדים שלי, אני לא יודעת מה חילקו בזמנו, כן. הרב היה מאוד דואג לפנק את הרבנית. זה היה קודש קודשים. הוא היה יודע מה היא אוהבת, היה קונה לה. אם הרב היה באיזשהו שיעור עובר דרך טבריה, זה היה ידוע. הרבנית הייתה אוהבת את הדגים של הכנרת, היה הולך, דואג שידאגו לדגים, עם קרח, לוקחים, מביא לה. זאת אומרת, לא תורה שם למעלה? בכלל. לא הכי מחובר. הכי מחובר, הכי בקרקע. יודע את הכוס תה, איזה תה בדיוק הוא אוהבת, וקונה לה כל פעם, ואת ה... בדיוק, היה יודע כל מה שהיא אוהבת. בשבת הוא ישר את השירים שהיא אוהבת. אני רוצה אולי לשאול, בהמשך לשאלה הקודמת, אולי שאלת השאלות. איך מחנכים היום את הדור ליראת שמיים, לקיום מצוות? ואם אולי אני אעלה את זה ו... היא אמרה לך, באהבה. פשוט. פשוט. לא, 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 לא בלחץ. אי אפשר בלחץ להשיג שום דבר. שהכל... מגיל מאוד קטן נעשה באמת באהבה, והאבא הוא לא רק השוטר שאומר לילדים לישון כשהם מפריעים, אלא הוא חבר שלהם, יוצאים יחד לטיולים, עושים מסעות אופניים, יושבים ולומדים יחד, מספר להם סיפורים. אז הוא מאן דאמר גם לגבי המצוות. זאת אומרת, אי אפשר לקחת רק את הצד הזה, זה קומפלקס שלם של קשרים. והדוגמה שאת נתת, לדוגמה, מקודם, על הילד שלא קם לתפילה. הוא לא קם לתפילה, אז מה האהבה תוסיף פה? מה ה... אז זה לוקח אפילו כמה שנים, ובסוף הוא קם לתפילה. ובסוף הוא יקום. כן. יש סיפור שמספר הבן שלי, שהוא כמובן גם היום רב, אבל הוא גר בבית של אבא תקופה, ו... למד בישלץ, בשביל הצעירים. ויום אחד הוא החליט שהוא רוצה לשחק משחקי המחשב, לא ללכת. זה מספר שסבא העיר אותו פעמיים, שואל אותו, הוא הולך לישיבה, אמר לו, לא, סבא, הכל בסדר. הוא משחק, הרגיש מספיק בטוח, שחק במחשב, שסבא נמצא בבית. והוא אומר, בשעה 11, סבא קורא לו, ואמר לו, הכנתי לך ארוחת בוקר. והכין לו, זה ידוע, סבא... בלי הרצאות, בלי נאומים, בלי כעס. הכין לו אחת בוקר, ישבו יחד, אכלו אחת בוקר, הכל בסדר. אומר לו, לא אמר לו מילה. רק אחרי יומיים, הוא רואה את סבא מסתכל על שעון. אז הוא, כאילו, מה יש להסתכל בשעון? אז
אתה מתקרב לסבא, מה יש בשעון? הוא אומר, תראה לשעון אני אעשה. אתה יודע, יש פה משהו מעניין. כל דקה שזזה לא חוזרת. והילד הבין את ה... הבין הכל, עד היום הוא זוכר את זה. שיעור. אבל זה שיעור מתוק כזה. ממש. שיעור מתוק. מישהו אמר לי, זה רבי, ירושלמי, פגשתי לו שבוע שעבר, הוא אומר לי, אתה יודע, אצל הרב אליהו היית בא לשאול שאלה, לא מפנה מה השאלה, אין לך תשובה, נותן לך סוכריה. זו החוכמה אולי, השילוב הזה. תמיד, תמיד עם סוכריה. יש פה סיפורים של הילדים פה בבית ספר, בכנסת פה. זה לא יאומן כמה היה הרב שם לב שלא יהיה ילד אחד או ילדה שלא תקבל סוכריה. סיפר לי איזה חבר שהוא ראש ישיבה. הרבה שנים מתפלל פה בבית הכנסת. הוא אומר לי, תשמע, יש מספרים על הרב אליהו הרבה מופתים וניסים וזה ופה ושם. הספר את המופת הכי גדול שאני ראיתי. ולא מה המופת. אז הוא אומר, הבת שלי הייתה רגילה לעלות עם כל הבנים, נגיד עם לוח, לפני תפילת מוסף. יום אחד היא אמרת לי, תקשיב, אם אבא זה לא מכובד, אני כבר גדלתי, זה לא יפה שאני אעלה עם הבנים. אז הוא אמר לו, אם אתה מבינה שלא, אל תעלי יותר. אז באותה השבת, באנו להתפלל, היא באה איתי, והיא לא עלתה. והיה איזה אחד שתמיד מחלק לילדים סוכריות אחרי עם לוח. והרב קורא לו, אמר לו, היא לא קיבלה. אמר לי, זה המופת הכי גדול של הרב אליהו. לא בטוח שכולם יודעים, אבל הלו"ז של הרב צפוף לגמרי. קודם כל, בזה שאתה רב עיר על כל המשתמע מכך, וגם כן משתתף בשמחות, בהרצאות, בשיחות, בכל מיני מסגרות. אתה מקבל עשרות פניות ביום של שאלות והתייעצויות בפלאפון וגם בפנים אל פנים. וגם הרבנית עסוקה מאוד, היא מובילה את המדרשה לבנות בצפת, היא מעבירה הרצאות ושיחות, היא יוצרת של סרטונים תורניים לילדים. סרטים. עיסוק בכלל, עיסוק וחיים של שליחות. ואני שואלת, מאיפה הכוחות? זה נשמע, את מתארת את זה, נשמע כל כך בומבסטי. כן, זה נשמע סביב השעון. לא, אבל זה מאוד, מאוד בנחת, מאוד בכיף, מאוד בשמחה. מה זה עושה לילדים שגדלים באטמוספירה כזאת? רק טוב. רק טוב. ביניהם זה הטבעי. זה הבסיס. הם מגדלים ככה, אז הם מבינים שזה הבסיס, ובאמת ככה הם חיים שלהם כאלה. אבל הרב נתן הרבה תשומת לב לילדים עם כל העיסוקים. כשגרנו בשלומי וידענו שהמסגרת החינוכית היא לא מספיקה מבחינה תורנית, אז קיבלנו על עצמנו לפני שהגענו לשם שאנחנו אלה שמתגברים את הילדים. והרב סיים עם הילדים בשנים שהיינו בשלומי פעמיים את כל התנ"ך. ישב ולמד איתם. לא בשעות אחר הצהריים שהוא היה מגיע. אז הוא היה יושב ולומד איתם, ולא ויתרנו על זה. משם גם מגיעים הדיסקים שלי, כן? זאת אומרת, על אותו בסיס של רצון להשאיר את הילדים האישיים שלנו, ולא להזניח אותם, מתוך זה יצאנו גם לדברים לכלל ילדי ישראל. אבל, וטיולים כל החגים. נכון, אנחנו אנשים עסוקים, אני הרבה פחות מערב כמובן, אבל עדיין הילדים קיבלו הרבה מאוד תשומת לב. זה לא שהם הוזנחו משום בחינה שהיא. וזה חשוב להגיד את זה. כשהבן שלנו הקטן התחיל כיתה ט' בישיבה תיכונית בכפר חסידים, אז הרב נסע פעם בשבוע, כל שבוע. ביום שלישי, ללמוד איתו, לעשות איתו מסע אופניי. קיבל את התשומת לב שהיה צריך לקבל. חשוב ביותר. כן. את הזכרת את שלומי. אז את אומרת, כשהייתם זוג צעיר, אתם גרתם בירושלים, ואז מונית לרב העיירה שלומי. ועברתם מהחממה, מהמוכר, מהבטוח, לפריפריה, לצפון.
את אמרת בריאיון שהיה בבשבע לפני כמה שנים, ואני מצטטת, כשהחברים שלנו הלכו להתנחלויות, אנחנו הלכנו לשלומי. אני רוצה לשאול, במה אתם שונים היום ממה שהייתם, אם הייתם נשארים בירושלים? פגשתם בעצם את הפריפריה, משהו שהוא אקלים שפחות הכרתם. אני בטוחה שהוא השפיע עליכם, וזה, והדדי, השפעה הדדית. תשמעי, כל העיסוק בגרעינים התורניים נבע מתוך ההיכרות הזאת. כל העובדה שהבנים שלנו הקימו גרעינים תורניים, זה בא מתוך זה. שהם עוסקים עכשיו באיגוד רבני הקהילות שפרוס בתוך הארץ, זה דווקא מתוך זה, מתוך ההבנה, שחלק מאיתנו צריכים לבנות את ארץ ישראל, וחלק מאיתנו צריכים לבנות את עם ישראל. ואין זה בלי זה. אלה שני דברים משלימים, הכרחיים. באמת צריך לדעת שרוב מוחלט של רבני הקהילות ושל ראשי הגרעינים התורניים, הם בוגרי יהודה ושומרון. זאת אומרת, אחרי שגדלו שם, קיבלו את החממה המגדלת, אז הם באו עם אותו, עם כל העוצמות האלה, לגוש דן, הרב יהושע שפירא, הרב חיים גנץ. אבל את בדברים שלך כן רמזת על הקשיים, על האתגרים שבתוך המגורים בפריפריה. יש, בוודאי שיש קשיים, יש היו פערים עצומים, בוודאי בין שלומי לקריית משה ותלמוד תורה מורשה של, של מרכז הרב, ששם הילדים גדלו, במקום העבודה שלי וכו'. פערים מאוד גדולים, אבל חיינו עם עם ישראל, ועם ישראל הוא עם מתוק, ויש הרבה מאוד מה ללמוד מהם. זה לא רק שאנחנו באים, וכדאי לו גם לא לבוא רק בגישה הזאת, שאנחנו באים ואנחנו מצילים אותם. אני רוצה להגיד באמת שלכבד את השבת אני למדתי מהם. זאת אומרת, 14 סוגי יד סלטים על השולחן, זה למדתי בשלומי. איך אנשים פשוטים שהם עובדי מפעלים של הפריפריה, מכבדים את השבת, נותנים את כל ממונם לשבת, כמה סוגי דגים, כמה סוגי בשר, כמה סלטים. אני אשכנזיה, אני הייתי בהלם מהדבר הזה. ולמדתי הרבה מהחמימות, מהטוב, מהחברות שלהם. זה היה בית ספר הכי טוב שהיה לי בחיים, ואני חושבת שהילדים שלי באמת היום יכולים לדבר עם כל אחד ואחד, כי הם גדלו שם. הם גדלו בתוך העם, לא גדלו בשום חממה. זה מודה להשם הזה עם כל הקושי שעבר. היא דיברה בשמי. אוקיי, אתם מדברים הרבה על חיבור של בנות לתורה. את כמובילה בראש מדרשה, אז את לבנות. את חיה את זה. אני רוצה לשאול, את אמרת באיזה ראיון, שאצלנו במדרשה מלמדים תורה שמתאימה לנשים. אני רוצה להבין מה הכוונה תורה שמתאימה לנשים, והאם אתם מאמינים שנשים יכולות להיות גדולות בתורה? חייבות, מה זה? זה ממש צורך הדור, צורך הדור. אין דבר יותר חשוב ומשמעותי בתחום הזה, בהתפתחות הרוחנית, כי עולם התורף לגברים נבנה המון שנים, אבל העולם הולך ומתפתח. יש איזשהו יד של מלאה הארץ דעה את השם, כמה הם לים מכסים. זאת אומרת, מלוי מוחלט. וברוך השם, בעיניי אין לך קץ מגולה מזה. המדרשה של הרבנית והמדרשות האחרות בארץ, שבנות יושבות ולומדות ברצינות, בעומק, לא רק את ההלכות שקשורות לתפעול הבית, מעשיות, אלא גם... חיות תורה. ממש, לגמרי, כפשוטו ממש. ואני כל פעם שרואה את זה, אני כל פעם, בעיניי זה לראות גאולה בעיניים. ודאי במדרשה פה, וכשיש פה את הכנסים הגדולים בירושלים או בתל אביב, זה כבר לא רק ירושלים שעושים כנסים, כל הארץ מלאה. זה ממש, אנחנו בתוך תהליך, ממש באמצע המעבר בים סוף, וצריכים להמשיך אותו ולהעצים אותו,
ואני... יש תורה נשית? ברור. ברור, ברור. יש, יש הבדל מהותי בגישה בין זכרים לנקבות, שזכרים זוכרים יותר לעבר, ונקבות הן נוקבות את היעד. כאילו, ויש לזה הרבה משמעויות בגישה. יש הרבה דוגמאות. דוגמה הפשוטה ביותר, זה כמובן בנות צלופחד, שהם, שהגברים מסתכלים על מצרים וזוכרים מה שהם אכלו שם, ונשים רוצות את ארץ ישראל. או שבתוך מצרים, מרים כבר עושה את התופים, וכל הנשים. הן רואות קדימה. ממוקדות מטרה. כן, רואות את הנולד לצורך העניין. כן. הילד, את הנולד. הן חייבות לראות את הנולד, אחרת הן לא יכולות לעבור את ההיריון. הן לוקחות כוח מלראות את הנולד. וגברים, החיבור הזה יוצר מרקם שלם, של עבר ועתיד. ברור שיש, זה שונה, זה לא אותו דבר. זה אותו תורה. עם כיוון חשיבה שונה. וזה אני, ואני מסביר, ולרבנית יש הסבר יותר טוב. לא יודעת אם זה הסבר יותר טוב, אבל אני חושבת שיש קשר הדוק, כמו שכולם מבינים, בין הגוף, בין הנפש לגוף, בין הרוח לגוף. וכשם שיש לנו תפקיד מוגדר בצד הנשי, אנחנו מביאות ילדים לעולם, אנחנו אחיות על החיים בעולם, אז גם אני חושבת שהלימוד זה צריך להיות בהקשר לזה. ללמוד הרבה תורת חיים, אז אנחנו לומדות פנימיות תורה, אם אפשר להגיד תורת האריש, אז זה ממש קבלה, לומדות חסידות. גמרא לומדים אצלכם? גמרא לומדים את האגדתא, לא את הצדה של הפלפול. זה פחות מתאים לי ללמד. גם התייעצתי בזמנו עם הרב מרדכי אליהו, אז אמרתי לה, תלמדי הכל הכל, את הצד של השקלא וטריא, את לא צריכה ללמד את הדבר הזה, זה יותר לימוד לוחמני, מה שנקרא. ובאמת, יש לנו כל כך הרבה מה ללמוד עד שנגיע לשקלא וטריא, ששנת מברשה זה רק טעימה של הבנות. באמת, אם נשים רוצות ללמוד תורה, הן צריכות להקדיש לזה הרבה זמן, זאת אומרת, אישה לא יכולה לצפות, שהתייחסו לתורה שלה באותו כובד ראש, כמו לתורה של בית מדרש גברי, שהוא שנים גברים יושבים ולומדים תורה. אז אם... השאלה אם אישה צריכה לשבת שנים וללמוד תורה, מה יהיה עם הבית שלה, מה עם הילדים? אנחנו מכוונות יותר את הבנות להבין שכל דבר צריך להיות קשור לתפקיד שלהם כאישה, שאנחנו מכירות בחשיבותו ו... רואות בנשים דווקא צד מאוד מוביל ביחס לגברים, בהבנה של מה שקורה בעולם, בהתפתחות של העולם, בהתמקדות בפרטים. בזה נשים מאוד מאוד חזקות, ואנחנו רוצות לחזק דווקא את הצד הנשי. וגברים כבודם במקום המונח, יש להם הרבה מה לעשות בצד שלהם, ואנחנו צריכות לפתח את ה... את הצד שלנו, שהוא... ואת מרגישה צמאון בשטח? צמאון אדיר, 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 ממש. ברוך השם, באמת. בנות ישבות ולומדות יום שלם. כמו בכולל, כן? סדר בוקר, סדר אחר הצהריים, סדר ערב, כן, לומדות תורה. רק אנחנו משלבות את זה בתורת נפש, ביוגה, בתנועה, בדברים שקשורים, שיפעילו את הנשיות שלהם, ש... זה תורה נשית, זה תורה אחרת. טוב, תודה רבה. היה לעונג. השארתם לנו תובנות ומחשבות. ערב טוב. גם לכם, בהצלחה. בהצלחה לכל האנשים והבנות שצופים בנו עכשיו. שיהיה לכבודה ולזכרה של שושנה מסיקה, ש... נתנה לבעלה להיות איש ציבור פועל ועמדה לימינו לאורך כל השנים, גידלה משפחה לתפארת. אשרנו שזכינו להכיר אותה. יהי זכרה ברוך. הרב, אי אפשר לסיים את השיחה בינינו בלי ברכה לנשים. טוב, זה... היום זה קל. אנחנו פה בחדר של הרב. של הרב אליהו, והוא לימד אותנו שכדי לקבל ברכה, צריך לתת ברכה. אז אני מניח שאתם מכירות,
כל אחת בבית תשים ידיים על הילדים שלה, בני זוג, תברכו אחד את השני, ממש, ותדעו לכם, קרוב השם לכל קוריו, ולעוד אלא שכשאדם מברך, הוא מתברך, אז שימו, שימו ידיים, בחום, באהבה, בכל הלב, בראות הדליבה, שתגידו, כן, כן, חי, מי שברך, אבותינו, הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך את... נו, נו, תברכו, תברכו, תברכו. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם, וריקות אליכם ברכה עד בלי די, לכם, לכל המשפחה, לכל עם ישראל, וישראל עושה חיל, נראה ברכה גדולה, ישועה גדולה, עלייה גדולה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. תודה רבה.